כואב? כאילו, לעשות איתו ביחד. לא, למה כואב? מה שאני בחיים לא השתמשתי בו. ומה, בדוז? אולי פעמיים. למה, הוא חמוד אחי, לא משהו כאילו, אתה יודע. לא זה משהו שאתה מתעלף ממנו, אתה מבין? מה זה מתעלף? אתה עושה יותר מדי, אתה לא יכול זה. לא, יא גנוב, אם אתה מרדים אותו גם אתה לא נהנה אחי, אז הוא רדום לך אחי. כמו שאתה מחרבן בשירותים ונרדם לך הרגל אחי. לא, אבל יש לך, אמרת לי משחה כזו, אמרת. נו, יש משחה כזאת, כן. איך קוראים לה? איזה קוראים לה? לא יודע על מה אתה מדבר. קניתי פעם בסופר פארם. נו, משהו ב-30 שקל. איך קוראים לזה? רגיל כזה, זה לא משהו. לא, אני מדבר איתך, אבל אז דיברתי על התחורים וכל זה, אמרת לי יש איזה משחה. איך קוראים לה? הזרקאין. זרקאין. מה, למה זה לא טוב להשתמש בזה? מה, אתה דפוק. למה? זרקאין, מה עכשיו זה... תגיד אשתך, הזרקאין, היא תמות מצחוק. שמים את זה לנשים אחרי לידה, אחי. הזרקאין. למה שמים להם זה? שירדים להם את כל האזור של השמוכתן. זה לא טוב לאנשים כאילו. כן, זה מרדים אחוז שילינג, אחי. אתה בא לעשות פיפי, אתה לא מבין, אתה חושב יותר לך פיפי מהתחת. תגיד להם, מנהל חשבונות לידך, אחי? לא. שלא ישמע, לא נעים. בסדר, הוא אוהב לנשוך כריות אח שלו. באמת? נראה לך? כזה כאילו של תורתו אומנותו, חרטה כזאת כאילו, ג'ירף, בסנטר 1. תוכנית שלי גם לקחת את אשתי גם לשם, כי זה, אני אגיד לך למה, יש טלוויזיות, יש הכל. וואלה. בלרנר הזה יש טלוויזיות? בטח, ואתה גמור, יש טלוויזיה אישית לכל אחד. למה סבתא לא יוצאת מהסיפור פה? למה אתה לא זורק אותה מהסיפור פה? סליחה שאני אומר לך את זה ככה. היא לא יוצאת ככה. אבל היא עצמה לא בריאה בנפשה. לא, מה אפשר לעשות? מה אפשר לעשות? היא עצמה לא נורמלית. הצורה שהיא מטפלת זה לא נורמלי. נכון, זה חלק מהבעיה. זה חלק מהבעיה, נו, אז מה נעשה? ואי אפשר לזעזע אותה? מזעזעים אותה כמה שאפשר שתמרו את התמונה.